12:30 בעושים צהריים. גל מעשי האלימות האנטישמיים בעולם שרק הולך ומתעצם מוליך סדנאות ליהודי קהילות בחוץ לארץ, סדנאות להגנה עצמית. אם רק נסתכל על השבוע האחרון, היו לפחות 2 מקרים באוקראינה. רב מלמד תורה שהותקף על ידי 3 צעירים והוכה באלימות, וב-18 בינואר, 4 ימים אחר כך, מותקף בחור כבן 30 באלימות, נדקר על ידי 3 צעירים בקייב. המקרים האלה מתרחשים כמעט יום-יום ברחבי אירופה, וכאמור התופעה הזו מולידה סדנאות להגנה עצמית. שלום לרב מנחם מרגולין, יושב ראש איגוד הארגונים היהודיים באירופה. שלום. שלום לך ולכל המאזינים. שלום גם לך דוד ג'אווי, מנכ"ל ארגון עוצמה שמעביר את הסדנאות. שלום גם לך דוד, וגם לך מיכאל, תושב צרפת לשעבר שהותקף בעבר, תכף נשמע גם אותך. מה אתם מציעים, דוד? איזו סדנה אתם מציעים בעצם? אז אנחנו בעוצמה מציעים תוכנית חדשנית לניהול מצבי חירום לקהילות היהודיות בחו"ל, שמבוססת בעיקר על שילוב בין מה שנקרא הגנה אקטיבית והגנה פסיבית. זה אומר שתוך כדי שאנחנו נותנים כלים מוכרים בנושא של הגנה עצמית מצד אחד, ומצד שני בעזרה ראשונה על ידי שיתוף פעולה של מגן דוד אדום, שאני מוסר את הכובע שלי אליהם בהזדמנות זאת, אנחנו גם בנוסף עובדים על מצבי לחץ. אנחנו נותנים כלים לקהילות להתמודד עם מצב של לחץ עצום, ולהפעיל את החלקים הנכונים במוח כדי לשרוד מצב של תקיפה, בין אם היא אנטישמית או בין אם אחרת. אז בעצם יהודי הקהילה, אתם מפרסמים, מזמינים אותם להשתתף בסדנאות כאלה? איזו הענות יש לסדנאות האלה? אז אני יכול להגיד שיש ביקוש לא מועט של סדנאות מסוג זה. אנחנו בעצם באים מתור מענה לתופעה חדשה יחסית בעולם של התקיפה האנטישמית, ואת הזכרת את זה נכון במבוא שלך. יש איזשהו מעבר מתקיפות נגד ארגונים ומוסדות אל אנשי הפרט. מכיוון שכוחות הביטחון והמשטרה והאנשי הבטחה באותן קהילות עושים את העבודה שלהם כמו שצריך, אז בית ספר או בית כנסת בעצמו לא נראה היום כמטרה מועדפת, ועדיף לתקוף את היהודי הבולט בתוך המטרו, בתחבורה הציבורית או ברחוב. והמטרה שלנו זה לבוא ולהביא משהו שבאמת מדבר אל כל אחד ואחד, ומאפשר לו, בלי שום רקע בלחימה ובלי שום הכשרה קודמת, כפי שיכול להיות למישהו שהיה בארץ ועשה צהל, לתת לו כלים שהוא יכול להשתמש בהם ביום. אז דוד, בוא נראה איך למשל היית עוזר למיכאל זילבר, שהותקף כמה וכמה פעמים בהיותו תושב צרפת. מיכאל, שוב שלום לך. תן לי דוגמה מאחת המקרים שבהם הותקפת באופן קשה למדי. כן, קודם כל שלום לך. היה כמה מקרים כשיצאנו מבית ספר או כשיצאנו מהאוניברסיטה היו מחכים אותנו מבחוץ, והתחיל מריבה בין הערבים שהיו מחכים אותנו מבחוץ והיהודים שיצאו מהבית ספר, והתחלנו להריב, והם היו יותר אנשים ממה שאנחנו היינו, והתחיל מריבה, ולא היינו ממש יודעים להגן על עצמנו. אז מה, הרביצו לך מכות? הרביצו לך מכות? מה עשו לך? עיקו אותך? כן, עיקו מכות ככה ברחוב. היה לנו כמה פעמים, ואין משטרה, ואין שוטר בכל רחוב ורחוב, ואין מצלמה בכל רחוב ורחוב. אז לתקוף כמה יהודים בודדים באמצע הרחוב, זה מאוד קל. אז היות שבינתיים כבר הספקת לעבור, מאז שעלית לך, הספקת לעבור כבר סדנה להגנה עצמית דווקא בארץ, מה היום היית עושה אחרת לאור מה שלמדת? תראי, בסדנה למדתי כמה דברים. קודם כל למדתי להגן את עצמי, בלי שלפני זה הייתי יודע להילחם. לא למדתי אומנות לחימה לפני זה. והיום, אחרי הסדנה, אני יודע קצת יותר טוב להגן על עצמי. היום אתה בטוח שלא היו מצליחים להכות אותך כפי שהם עיקו אותך? לא היו תוקפים אותי אז כמו שתקפו אותי.
גם כן למדתי איך את השפת גוף של האויב שלי. לדעת מה אני צריך להיכנס ללחמה, מה הוא הולך לעשות. לזהות את המתקפה. כן, מעניין. איך הוא הולך... כן. הרב מרגולין, יושב ראש איגוד הארגונים היהודיים באירופה, אני שמעת שאתה בעצמך עברת סדנה כזו בבריסל. נכון. חשוב להבין שבאמת המצב היום באירופה של האנטישמיות הולך וגובר. אנחנו רואים את זה כמעט בכל מדינה, שומעים תלונות כמעט על בסיס יומיומי של התקלות עם אנטישמים או אנשים שמנצלים את המצבים כדי לפגוע ביהודים. זה יכול להתחיל בהערות וכללות ולקדף ילדים ויריקות על ילדים. וכאשר ההורים מתערבים זה יכול להיגרר למכות. כמובן, מטבע הדברים לא כל דבר מפורסם בתקשורת. אבל חשוב להבין שהתופעה הזאת קיימת וגוברת. דבר שני, בנוגע לקורסים עצמם, חשוב לדעת שבסופו של דבר כולנו יודעים שהחוסר ביטחון עצמי של אנשים הרבה פעמים זה מה שגורם למצבים להסתבך. ולכן עצם העובדה שאנשים מקבלים הכשרה ומקבלים את הכלים שיכולים לאפשר להם להתמודד, קודם כל זה כבר גורם לאנשים ללכת בגב יותר זקוף ולדעת שיש להם יכולת מסוימת להתגונן. וזה חשוב משום שלפעמים גם תוקפים, כאשר תוקפים מגיעים לתקוף מישהו, יותר קל להם לעשות את זה למישהו שנראה להם מסכן ומפוחד, ואדם שמרגיש קצת יותר בטוח בעצמו, אנשים יותר נזהרים. אתה עצמך מרגיש בטוח יותר? אתה עצמך מרגיש בטוח יותר מאז שעברת את הסדנה? כן, אין ספק שככל שלומדים יותר, לומדים יותר כיצד להגיב, לומדים יותר כיצד לזהות אנשים שמגיעים לתקוף, יודעים כיצד להגיב במקרה שצריך, אין ספק שזה עוזר, גם שזה מגיע עם ציוד וכלים נוספים, הדברים האלו עוזרים, וראיתי את זה גם אצל חברים, וכל אדם שעבר קורס שקשור להגנה עצמית וביטחון קהילות באירופה, התחושה היא, זה מוסיף את תחושת הביטחון. אתה מאמין שזה יכול גם להפחית את מקרה התקיפה? זאת אומרת, היהודים פחות יראו טרף קל לתוקפים? אין ספק בזה. אין ספק, משום שהאלף בית של ביטחון לקהילות יהודיות זה קודם כל לשפר את ברגע שהקהילות עצמם נראות יותר מוגנות, יותר עם מצלמות, יותר מאבטחים, באופן טבעי, אנשים שרוצים לפגע ולא מעוניינים לשבת בכלא אחרי זה, מחפשים טרף קל שלא יגרור אותם להסתבכויות מיותרות. כאשר אדם רואה שאם הוא הולך לתקוף מישהו, אז זה עלול להיגרם למצב שאחר כך הוא יסתבך ותגיע ויעצרו אותו ותגיע משטרה, הוא חושב פעמיים במקרה שהוא לא מגיע עם אג'נדה ברורה. כן. ולכן אין ספק שאם יהודים יהיו יותר מוכנים, אז הדבר הזה יפחית את רמת הפגיעות. כן. מיכאל, מה שמגן עליך הכי הרבה זה שעלית לכאן? זה נכון, זה מה שהקטע שעליתי לכאן, זה נכון שזה מגן יותר טוב, אבל עכשיו שאני גם כן חוזר לפעמים לראות את המשפחה בצרפת, אני כבר לא מפחד להסתובב ברחוב, אני יודע שאני יכול להגן על עצמי, ושלא הולכים לתקוף אותי בלי שיהיה להם גם כן איזושהי תגובה ממני. יפה. דוד ג'אווי, מנכ"ל ארגון עוצמה שמעביר את הסדנות, באילו מדינות אתם מעבירים בכל רחבי אירופה? אנחנו בכל רחבי אירופה ובעוצמה מתכוונים גם להגיע מחוץ לאירופה, לארצות הברית ולכל מקום שבו יש יהודי שחי תחת סכנה פוטנציאלית גבוהה או אחרת לתקיפה. אנחנו עבדנו כיום עם צרפת, בבריסל, בשוויץ, הרשימה הולכת וגוברת. כן, אני מודה לך מאוד. דוד ג'אווי, הרב מנחם מרגולין, מיכאל זילבר, תודה רבה.